ממשיכה? כן, איתי. אנחנו ממשיכים. בסדר? למה, אתה צריך לעצור? לא נורא, אני אחכה. אני פשוט רוצה כמה שיותר באמת לנסות להקדים דברים, ואז ככה שאנחנו נסיים כמה שיותר מהר. לא, he's covering the numbers. אם אתה יכול להעלות את היד שלך, כן, בדיוק, מצוין. Thank you. תשים בבקשה את העמוד על הרצפה. דיברנו על אותו לילה של הכרזת המדינה, שמואל. איך ההורים שלך הרגישו על כך שהכריזו את המדינה, שהייתה הכרזת המדינה? מה ההורים שלך אמרו על זה? תראי, הייתה שמחה, בבית כנסת אמרו הלל, בבית כנסת. ברגע שאומרים הלל בבית כנסת, זה אומר שזה חג. הרגישו חג, הרגישו, כן. היה חשש ממה יגידו הערבים, היה חשש. כל הזמן היה חשש, כי כאן היו מאורעות, היו רציחות, היו כל הזמן, זה לא ספציפי דווקא לאירוע הזה, כל הזמן היה ככה. אבל בסך הכל אנחנו חיינו עם הערבים בסדר, באמת בסדר. לא הייתה מלחמה בינינו, בין השכנים. היה חסן, מוכר הירקות, הוא היה חבר שלי הכי טוב. הייתי בא, יושב איתו, מתבדח, מספר, הוא היה עיוור עין אחד. קראנו חסן אל-אעוור. והחסן הזה, אני אסתה קצת מהזה, כשהייתה כניעה בעיר העתיקה, הוא נהפך לזבת, קצין. ואמרו לכולם, את כל הלוחמים לעמוד בצד אחד, וכל התושבים במקום אחר, כדי להפריד ביניהם, כדי לקחת את הלוחמים לשבי. ואז באו הקצינים הירדנים וראו ואמרו, איפה הלוחמים שלכם? אמרו, זה הכל. אמרו, לא, אין דבר כזה. אתם, כל אלה לוחמים, אם היינו יודעים שזה המספר של הלוחמים, היינו באים אליכם לא עם נשק, עם מקלות ואבנים, היינו מחסלים אתכם. ואז, כי לא היו מספיק לוחמים לשבי, תפסו אותי וזרקו אותי לצד הלוחם כדי ללכת לשבי. ואז אני רואה את חסן, ואני ניגש אליו ואומר לו, חסן, כיף אינתה? הוא אומר לי, ראה, וראיתי אצלו כל מיני דרגות וזה, אז הוא בא כדי להראות לכולם שהוא לא משתף פעולה עם היהודים וזה, נותן לי בעיטה בתחת, ומעיף אותי, היה שם גדר תיל, מעיף אותי בגדר התיל מחוץ לזה, ואז אני בורח. הנה זה חסן. כשכבר היה קצין, הוא יכל לעזור, אבל הוא פחד שיגידו עליו שהוא משתף פעולה וכל זה. אני יכול להמשיך בצורה, איזה סיפור יש לי כאן בכניעה, עד הכניעה. אז אני הייתי, כשיצאתי, אבא שלי נתן לי את הרדיו, היה לנו רדיו. היחידי בעיר העתיקה, לא היחידי אולי, אבל בין הבודדים. אז אני באתי עם הרדיו, עמדנו כולם, כל הזה ליד שער שכם, ליד שער ציון, ואז אני יצאתי מהשער. יצאתי מהשער עם הרדיו, ואני שומע קול, הלו, מי שם? אני אומר, יהודי, יהודי. אז אומרים לי, עמוד. אני נעצר, באים חיילים, אומרים, מה אתה עושה כאן? אתה השתגעת? מה אתה מסתובב כאן? אמרנו, הייתה כניעה כבר. מה? לא ידעו שהייתה כניעה אפילו. אז, ואני הייתי עייף. איזה 4-5 לילות לא ישנתי, וכל הזמן היו יריות ומלחמה והכל.
ובסוף לקחו אותי לדורמיציון, זו כנסייה שם, והכניסו אותי במרתף. שם שכבה, ישנה אמו של ישו, עם נרות ברגליים ובראש, ואמרו לי, תנוח כאן בינתיים ונראה. אז אני ישנתי, בבוקר אני קם, הכל חשוך, רק כמה נרות דולקים, אני מסתכל, אני רואה אישה שוכבת לידי. מה זה צריך להיות? ואני רואה פסל של מריה שוכבת. ואני אני מתעורר וכולי ככה רעד וזה. אני מחפש את הרדיו, אין רדיו. אז אני אומר לחיילים שבאו, אמרו, חבר'ה, איפה הרדיו? אמרו, היה רדיו? אמרתי, כן, היה רדיו. אמרו, לא ראינו. והרדיו נעלם לי. זו הייתה הכניעה. אני רוצה לחזור אחורה לפני הכניעה, כאילו בזמן שעדיין חייתם בעיר העתיקה. ובאמת, כאילו אולי נעשה טיפה סדר בכאילו כל הלימודים שלך, לא דיברנו על זה עוד. מזמן שהיית ממש ילד, עד היציאה מעיר העתיקה, אם אתה יכול לתאר לי לאיזה בית ספר הלכת? זה נקרא תת הספרדים, תלמוד תורה הספרדים, שם למדתי. היו לנו מורים מחוץ לעיר העתיקה שבאו ללמד. את כל עד כיתה ח' למדתי שם. זה בצורה מסודרת, לא היה זה. היו כיתות, היה זה. עכשיו, אנחנו גרנו קרוב לבית הספר. 5 דקות לפני שהלימודים התחילו, הייתי יוצא מהבית, הייתי כבר בתוך הכיתה. מאיזה גיל עד איזה גיל למדת שם? שמואל, אנחנו סיימנו בזה שדיברנו על הלימודים שלך בתת הספרדי. אז אני רוצה פשוט להמשיך, כי עוד לא שמענו את הכל. אז אני הייתי שמחה אם אתה יכול לתאר לי קצת על הלימודים שלך בתת הספרדי. תראי, באופן כללי הייתי תלמיד, לא נגיד מחונן, הייתי תלמיד טוב. אני זוכר שהיינו לומדים, השיטת הלימוד הייתה ללמוד בעל פה מה שיותר. המורה שלנו היה, קראו לו וייס, זה החתן שלי היום. אבל לא המורה. הוא אומר, חבר'ה, תלמדו בעל פה, זה יחזור לכם בחיים. והוא היה נותן לנו פרקים שלמים ללמוד, והייתי לומד, והייתי זה. הייתה לי תקופה שלמשל בבוקר שיש את הפרקי שנותנים מהתפילה, אז אני אומר, אני כאילו עוזר לקריין להגיד שלא יטעה אפילו. לא, אני זוכר הרבה, והייתי תלמיד באמת טוב. עשיתי כל דבר כמו שצריך, ואהבתי את הלימודים האלה. היה למשל, אנגלית לא רצינו ללמוד, בגלל הבריטים שהיו עולה לנו צרות. אז אמרנו, אנחנו עושים שביתה, לא לומדים אנגלית. אני עכשיו רוצה ללמוד אנגלית, אין לי ברירה, אבל זה עבר. אולי בגלגול הבא, במלחמה הבאה, יכול להיות שנלמד, אולי יבוא לעזור לנו. אז מה כן למדתם? את כל הלימודים. הדגש היה באמת תנ"ך. אחר כך היה ידיעת הארץ, היה... רותי, את מורה, תגידי, מה לומדים? למדתם גמרא? לא. לא מה? בבית הספר הזה לא. לא מה? מה? בבית הספר הזה לא מה. פשוט אם אתה יכול להגיד את המשפט השלם. האם למדתם גמרא? לא למדנו גמרא, כי למדנו תנ"ך. תנ"ך היו הרבה שעות של הלימוד. היה שיעורי זמר, שירה, למדנו שירים. קדרו פני השמיים, ורוח אז נשם.
יש לך איזה ביצה שיהיה לי קול יותר... אתה אמרת שתביא ביצים, לא? אז אתה אמרת שהמורים באו מחוץ לעיר העתיקה. כן. מאיפה הם באו? מהעיר החדשה. תתאר לי קצת על המורים שהם באו, איזה סוג אנשים, מה הם באו ללמד אתכם. תנ"ך, המורה וייס. אנגלית, היה לנו מורה שעשינו לו צרות צרורות. הוא לא אהב אותנו. חשבון היה לנו. תשאלי אותי עכשיו 2 ועוד 2. נו, את יודעת כמה זה? לא. אני אגיד לך 4. את רואה? מאז אני זוכר את החשבון. האם אתם התפללתם בבית ספר? לא. רגע, תני לי לחשוב, תפילה. בכניסה לזה היינו אומרים מודה אני, וזהו. זה לא היה תפילה ממש. ואתה הלכת עם אבא שלך להתפלל בבוקר? לא. אבא שלי אף פעם לא הלך להתפלל בבוקר. הוא התפלל בבית ומשם תכף הלך לעבודה. להתפלל הוא היה הולך בערבי חגים, בחגים, בשבתות, ערבי שבתות. ואתה? אותו דבר. אני בכלל לא התפללתי בזה. בערב שבת הייתי הולך עם אבא שלי לזה. עכשיו, בסליחות למשל, היו צריך לקום ב4, אני הייתי ראשון קם. כל כך התלהבתי מהסליחות, לקום ב4, לשמוע את הצרצור של הצרצרים. זו הייתה אווירה ממש משגעת, הכל חשוך. פנסים כאלה דלוחים, מאירים בקושי את הדרך. אז בנינו לנו, לקחנו קופסה, ושמנו לה ידית, לקופסה מחוט ברזל, ושמנו נר. ואז היינו הולכים, וזה היה מאיר לנו כמו פנס. עכשיו היינו שומעים צרצר, היינו באים, ולפי השמיעה היינו אומרים צריך להיות כאן צרצר, והיינו באים עם הפנס, ופתאום הצרצר היה מצרצר לנו מכיוון אחר. עכשיו, ב4 היינו קמים, ב4 בבוקר היינו קמים, אבא שלי היה אומר לי, שומל, קום, הולכים לבית כנסת. הייתי קופץ, כמו מהר, קם, מתלבש מהר, הייתי בא לבית כנסת, היו שם ספלונים של קפה. קפה כזה חזק, טוב, הייתי לו שותה כמו גדול, כי מגיע לכל האנשים הנכבדים שבאים סוף סוף להתפלל, מגיע גם לנו. כן, זה הייתי ממש אוהב. אם היה לי יום אחד שלא הייתי הולך לסליחות, הייתי עצוב. למה לא הערת אותי, אבא? מה? למה? מה? אני לא מספיק גדול, וזה... אתה יודעת כמה עוונות יש לי? מאיזה שעה עד איזה שעה הייתם בבית ספר? כאילו, מה היו שעות? תתאר לי את הסדר יום. מ8 בבוקר עד 2-3 אחר הצהריים. כי היינו אוכלים ארוחת צהריים בבית הספר. ואז מה עשית? מה? ואז מה עשית? אחרי 2. אז אמרתי לך, היה לנו את הישיבה שהיינו הולכים, לומדים שם גמרא, לומדים שם כל מיני דברים. איזה ישיבה זה היה? דתית. השם, אתה זוכר? מה? אתה זוכר? לא. ומאיזה גיל הלכת לישיבה הזאת? מגיל 7. עד? עד 12, אני חושב. ואחר כך היה לנו את המועדון שלנו עם שושנה. לא אליזבת טיילור. אז, אוקיי, דיברת קצת על הבריטים. כן. היו דברים שאתה זוכר שהיה אסור לך לעשות בגלל שאתה יהודי? במלחמה עצמה אנחנו היינו מעבירים נשק ותחמושת לעמדות. כל החבר'ה בגיל שלי.
בן כמה היית במלחמה? 13. ואז העברנו באמת נשק. אז מדי פעם היו עוצרים, הבריטים היו עוצרים כל מי שהולך, והיו מחפשים אצלו, אם יש לו משהו שהוא מחביא, שהוא מעביר, שזה. אז רגע, אם זה היה הבריטים שעצרו אתכם, כן. זה היה לפני המלחמה. לפני, כן. אז מתי זה היה שהייתם מעבירים נשק? אתה זוכר? לפני המלחמה. הבריטים עוד היו בזה. ועכשיו, מה שקרה שהבריטים שלטו בכל מיני נקודות מסביב לעיר העתיקה. והערבים אותו דבר. עכשיו, ידעו שהבריטים צריכים לצאת ב-15 למאי, לעזוב את העיר העתיקה, ואז תכננו שאת כל העמדות שהם עוזבים, תכף להיכנס לתוך הזה. בתפר הזה היה כל המשחק הזה עם הבריטים. כי למדנו גם לבב, לחימה בשטח בנוי. זה בעיניים לא, זה לפני המלחמה. מי לימד אתכם? מההגנה, היו חבר'ה מההגנה שבאו היה גדנ"ע. אותנו לימדו, זה נקרא בעצם חגם, חינוך גופני מורחב, כמו גדנ"ע. ואז לימדו אותנו בנשק, ולימדו אותנו איך להתנהג כשיורים. היינו מגיעים היה שם סמטה, היינו באים בזוחלים עד הסמטה, מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, ורואים שהכל בסדר, קמים ורצים, ותכף שוכבים, למה אם יורים, אז אם אנחנו נופלים וקמים, אז לא פוגעים בנו. אז זה למדו תכף, מגיל 13 כבר התחלנו את אבל איפה למדת את זה? זה היה חלק מהמועדון של החגם? זה היה חלק ממשהו אחר? לא, זה היה מועדון של החגם, זהו. אז היינו יוצאים עם המדריכים, היו לוקחים אקדח, יושבים על אחד הגגות, היה כמה משקיפים לראות שלא באים אנשים זרים. מפרקים את האקדח, מחזירים אותו חזרה, וזה אימון, כן. עכשיו היה עוד אימון, היינו באים לבריטים, משחקים איתם, מבקשים מהם את הטומיגן, את הסטן, היו נותנים לנו, ואז היינו לוקחים, מורידים את המחסנית, ומרוקנים את המחסנית, מכניסים את הכדורים לכיס, והיינו נותנים לו את זה, הוא אומר, thank you, תודה רבה, וזה, האם אתה הרגשת אז, אמרת שזה היה חלק, אנשים באו מההגנה, אתה הרגשת שאתה חלק מההגנה, זה היה משהו מחוץ להגנה, מה הייתה הקשר שלך לקבוצות האלה? לא, הייתה מלחמה בין אצ"ל להגנה. אז כולנו רצינו אצ"ל. למה? כי הם היו אקטיביים, היו לא מוכנים לוותר. אמרו, אנחנו נגרש את הבריטים, וזה. הגנה היו יותר, רגועים, לא זה. אבל בסופו של דבר כולנו הלכנו להגנה ולא לאצ"ל. ומה שאני בתקופה ההיא, בגיל 13 הזה, אני הייתי ברעיון הקומוניסטי, הייתי נלהב מאוד. עד היום סטלין הוא אבינו. ואימנו, גם. איפה שמעת על הרעיון הקומוניסטי בגיל 13? היה לנו ארמנים, לידינו גרו. היינו עוברים שמה לעיר החדשה, אז על כל קיר היה מצויר הסמל הקומוניסטי, וסיסמאות בזה. כי הם היו באמת, אחרי הפרעות שעשו להם הטורקים, הם היו
הרבה קומוניסטים היו שם. טוב, אני אגיד לך, אני הייתי כחבר מועדון, לא חבר, הייתי בגיל כזה צעיר שלו, אבל הייתי הולך לערבים שעושים פעילות, היינו באים, ונכנסים לתוך איזה מרתף, מלא עשן, כי כל אחד שמכבד את עצמו היה צריך לעשן. אז אני גם לקחתי סיגרה, הייתי מעשן, כאילו איזה עבדאי כזה גדול, וזה, יודע מה הוא רוצה. ופתאום היה מישהו קם והיה צועק, סטלין, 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 כולם, סטלין, סטלין, סטלין. והיו אחר כך שרים, לא, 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 ועוד פעם שרים, סטלין, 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 סטלין. זה היה, לא, הרעיון הקומוניסטי הזה של כולם שווים, ואין עני ואין עשיר, כולנו נולדנו באותו בצלם אלוהים, וזה, זה כבש לי את הנשמה. אני עד לא מזמן הלכתי עם דגלים קומוניסטיים, כאן בקיבוץ, ב-1 במאי. יש לי תמונה של טרקטורון, היה לי טרקטורון ענק, ושמתי לו את השלט הזה של זה. איך מצאת את המועדון הקומוניסטי הערבי? אני הייתי יוצא כל הזמן מחוץ לעיר העתיקה, הייתי יוצא. ויום אחד ראיתי קבוצה של חבר'ה שמדברים, מסתובבים, יהודים, ערבים, נוצרים, ארמנים. ואז באתי עליהם, דיברתי איתם וכל זה, ואמרו לי, כן, בערב יש את המפגש, אנחנו שרים ורוקדים, לא רוקדים, לא היו ריקודים, היו עולים על השולחנות וצועקים סטלין, סטלין. וסיפרת למישהו בתוך החיים שלך, אחים, אחות, הורים, חברים, שאתה הולך לזה? כן, חברים, רציתי שהם יבואו יחד איתי. אבל זה לא הלהיב אותם בכלל. איך אתה יישרת בראש שלך את הרעיון הקומוניסטי והרעיון של אצ"ל ביחד? תראי, זה משהו אחר וזה משהו אחר. אצ"ל זה היה שחרור הארץ שלנו, נקודה. גירוש הבריטים ויד חזקה נגד הערבים ולא להתרפס לפניהם. והרעיון האוניברסלי הזה של קומוניזם זה דבר, כשאנחנו באנו לכאן, אנחנו היינו הקומוניסטים היחידים בעולם. כאן, כשבאנו, אז גם מנהל מפעל וגם סנדלר ישבו באותו כיסא, אכלו אותה ארוחה וקיבלו בסוף החודש, כל אחד קיבל 500 שקל, אז גם המנהל הכללי קיבל 500 וגם הסנדלר קיבל 500. ובואי נגיד ככה, שאם לסנדלר היו 10 ילדים, אז הוא קיבל פי 10 מהמנכ"ל. כל אחד לפי יכולתו וכל אחד לפי צרכיו אמרו ברעיון הקומוניסטי. כן? ולא ערבים יהודים? מה? ולא שוויון לערבים ויהודים? לבריטים ערבים ויהודים? לא, תראי, אני רוצה להגיד לך שאני עם הערבים הייתי עד לא מזמן באדם. הייתי אומר שהם מסכנים, שצריך לעזור להם, שצריך לתת להם. עד שראיתי מה שקורה כאן בשנה האחרונה, לא אתמול שלשום, ראיתי מה שקורה שם, אז נטשתי את הנושא של הערבים, נטשתי. אמרתי, לעולם לא יהיה שלום איתם, לעולם. אבל אני עכשיו מדברת בתור ילד. כן. האמת היא, פשוט מעניין אותי לשמוע, כי זה מרגש לשמוע מה עניין אותך. אז פשוט מעניין אותי לשמוע איך אתה חשבת את כל הדברים האלה בתור ילד. זה הכל, לא עכשיו. אז את יכולה להרדים אותי שאני אעבור לגיל. שאלה קשה שאלתיני.
היה לך עוד קשרים עם הארמנים? לא. עכשיו, תמיד כשהיינו עוברים, חיפשנו דרך בטוחה להגיע לעיר העתיקה, אז הדרך הכי בטוחה הייתה הארמנים. דרך השכונה שלהם, אף פעם לא היה דבר כזה שהם זרקו אבנים עלינו כיהודים. אבל בצד השני, אם היינו הולכים דרך השוק, הערבים היו כן, כל הזמן מתנפלים עלינו. אז תמיד היינו צריכים לצאת בקבוצה ולא אדם בודד. איך אתה שמעת על אצ"ל? מאיפה שמעת על זה? מהפעולות שלהם. וכאן כולם, הלוחמים בעיר העתיקה, כשהתחילה המלחמה, אז כולם דיברו על זה, שהנה תראו, זה הפעולה של אצ"ל, לא של ההגנה. זה האצ"ל, זה האצ"ל, זה האצ"ל. זה הלהיב את הדמיון, לבוא לעשות את זה. אבל לאט לאט, כשראינו מה קורה, כולם נהפכו לאנשי ההגנה ולקומוניסטים. כי אני רוצה גם עכשיו לחזור עוד לכמה שאלות על המשפחה בכלל. איזה שפות אתה דיברת? עברית. רק? כשהייתי קטן הייתי מדבר בקורדית, אבל אני לא זוכר כלום מהקורדית. אלא אם תביא לי מילון אני יכול לקרוא. ערבית, אנגלית, yes או no, כי עשינו שביתה לא ללמוד אנגלית, וזהו. איך למדת ערבית? לא, ערבית למדתי ברחוב. כשהיינו הולכים לערבים, מדברים איתם. אז למדתי את הערבית. עם חסן למדתי ערבית. לא, השפה הערבית בתקופה ההיא שם הייתה נפוצה מאוד. דיברו וזה, זה לא היה משהו. איזה שפות ההורים שלך דיברו? קורדית, ארמית, עברית ושפת ידיים. דיברת עם ההורים בעברית תמיד? כן. איך אתם התלבשתם? גם אתה וגם ההורים שלך. איך אתה היית מתלבש, בתור ילד? רציתי ללבוש גלביה, אבל אמרו לי לא, לא מתאים. בפורים תלבש גלביה. איך שאת רואה אותי כאן, ככה לבשתי. את רואה את התמונה שלי שמה? תוכלי להתרשם. איזה תסרוקת הייתה לי? תסרוקת וכל הדברים הזה, זה היה מהסרטים. כן? איך ההורים שלך התלבשו? אותו דבר. לא, לאמא שלי, כשהלכנו לים, היינו אצל חלונו, בעמומה, אז הם גרו בכרם התימנים, וזה קרוב לים, אז היינו הולכים לים. ואמא שלי היה לה בגד ים מיוחד במינו, חלק אחד, לא שתי חלקים. זה היה סמלה, עד כאן, וזהו, הייתה נכנסת לתוך המים, והייתה טובלת בתוך המים, כן. והיה שערה, ואני אומר, אמא תיזהרי. הוא אומר, תהיה בסדר, אל תדאג, חמוד עליה. אני יודעת לשחות, זה לשחות. מסביבך אתה ראית שאנשים התלבשו כמוכם, או היו תלבושות שונות? לא, לא, כולם היו לבושים רגיל. אמרתי קודם, בחגים ראו את התלבושות החדשות, חולצה חדשה, מכנסיים חדשים, הכל רגיל. סנדלים, היה לנו סנדלים, נעליים. מה היה הקשר שלכם לכותל? מה היה מה? הקשר שלכם לכותל. לכותל. זה היה אחד הדברים שהיינו הולכים לשם, כל שבוע היינו הולכים לשם. והייתה לנו דרך מיוחדת להגיע לשם.
ובפרט כשהיה צריך לתקוע בשופר. זה היה מדהים, והיינו הולכים לשם לראות, והיינו רואים איזה 4 חבר'ה מצטופפים יחד, ואחד היה מתחבא, בין 4 היה מתחבא, ולוקח את השופר ותוקע. ואז הבריטים היו מתחילים להתרוצץ כדי למצוא את הבן אדם הזה, כי אסור היה לתקוע בשופר. הכותל היה צר מאוד. אז זה הכותל, היה לו מדרכה כזו צרה מאוד. זה הכל. היום הורידו את כל, עשו רחבה שם שלמה, פי 100 מה שהיה. אבל היינו הולכים הרבה פעמים, היינו הולכים לשם. החברים שלך היו, אתה או החברים שלך גם היו תוקעים בשופר? לא. בגיל כזה לא היינו תוקעים. צריך לדעת לתקוע בשופר, לא... מה, כשאתה חושב על הביקורים שלך בכותל אז, אתה זוכר את ההרגשה? מה הרגשת שם? זה הייתה, בוא נגיד ככה, כל מי שהיה שם היו אנשים מבוגרים מאוד, זקנים מאוד. היו יושבים על הרצפה, ועם ספר תהילים היו מתפללים וכל זה. זהו, זה לא... רק, בחגים שהיה צריך לתקוע בשופר, הייתה המהומה והייתה האקשן היה. אבל ככה לא. אבל איזה מילה אתה היית משתמש כדי לתאר את הכותל, בשבילך בתור ילד? קדושה. משהו קדוש. אני רואה שאת עשית שיעורי בית גדולים מאוד. למה אתה אומר? כל הזמן שואלת שאלות, לא מפסיקה. איזה משחקים הייתם משחקים עם החברים? כדורגל עם גרב, במקום כדור. ג'ולות. קלאס. קפיצות אחד על השני, איך זה נקרא? סוס ארוך, חמור ארוך, קופצים אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. משחקי אבנים בתוך הזה, בחול. מה עוד? מה היה בשבילך פינוק? כאילו כשנתנו לך לעשות את זה, או נתנו לך את זה, הביאו לך את זה, זה היה מתנה, בתור ילד. כשרחסו לי את הראש בבמיה, ועשו לי את הטלטלים. זה היה הפינוק הכי גדול. למה? מה? למה? זו הייתה יעל שעשתה לי את הדבר הזה. והיא הייתה מחבקת אותי ומנשקת אותי וזה, והייתה לוקחת... המי במיה, את לא יודעת מה זה מי במיה. לא. הבמיה יש לה, צמיגות כזו, כמו מה, לא רוצה להגיד מילה גסה כל כך. משהו לא יפה כזה, בכלל לא יפה. אבל מה, ברגע שאתה שם אותו על ראש של ילד בגיל שאני הייתי, זה מתקרש, נהפך לנייר. ואז אפשר לעשות כל דבר. אם עושים טלטל, הטלטל נשאר. וזהו, זה נשאר להרבה זמן. אתה זוכר חוויה או זיכרון שבשבילך בתור ילד בעיר העתיקה הייתה באמת חוויה קשה? כאילו משהו ש... אני זוכר איזה סודני שהוא התנפח, שהרגו אותו, על הדרך שם בעיר העתיקה. היו, עוד לא הייתה מלחמה, מאחר ולא פינו אותו, אז הוא התנפח, היה משהו שקשה לראות. ועוד דבר קשה, שאישה
קורעת ברך ליד אחד הלוחמים שלנו, שכל המעיים שלו נשפכו, והיא לוקחת בפח אשפה, כף אשפה, לוקחת את הכל ומחזירה את זה חזרה לתוך הבטן של זה. אתה אמרת קודם שהייתה תקופה של הפרעות ושהיו רציחות כל הזמן. יש דברים שאתה זוכר ספציפית, אתה זוכר מהפרעות? הנה, מה שאני אומר לך עכשיו, הסיפורים האלה, זה מהפרעות. כן. מאיזה שנה זה היה? 47, 48. אתה זוכר מתי שאתה שמעת על מלחמת העולם השנייה? תראי, היו שמועות שרק אחרי שנכנעו ויצאתי החוצה לעיר החדשה, ואז נפתחתי לכל הנושא הזה של הספרות על השואה ועל כל הדברים האלה, ולא היה ספר אחד שלא קראתי אותו. לא היה. והתעניינתי וקראתי ממש הכל בכל מכל כל. אתה זוכר עליות ספציפיות לעיר עתיקה, כאילו אחרי שאתם הייתם שם, אתה גדלת, שכאילו פתאום היו הרבה ילדים שבאו, או משהו כזה, איזשהו שינוי בזמן שגרת בעיר עתיקה? שינוי באוכלוסייה? במה? האם אתה זוכר איזשהו שינוי באוכלוסייה בזמן שאתה גרת בעיר עתיקה, או עליות, או יציאות בעיר עתיקה, או כל דבר אחר? לא. לא זוכר לך. תראי, אנחנו גרנו בדלת האמות שלנו, לא היה לנו פתח לכל מיני, אלא במקרים כמו הכרזת המדינה, דברים כאלה שהיינו צריכים לצאת החוצה. אבל ככה כולם היו סגורים בתוך המעגל שלהם. יש משהו שעוד לא דיברנו עליו, שאתה רוצה לדבר עליו? על רותי. אוקיי, זה אנחנו תכף נגיד, אני רוצה לסיים את הרעיון, ואז אני אשמח מאוד שנדבר על רותי. אז יש עוד משהו חוץ מזה, משהו על עיר עתיקה? אז תבוא בעוד שבוע ונדבר. לא, אבל אני שומעת. לא. אם כן, אז אנחנו בסוף כל רעיון, אנחנו משחקים משחק קטן, שאני אומרת מילה, כאילו אני אומרת משהו, אתה צריך לענות את הדבר הראשון שעולה לך בראש, בסדר? נו. איך קוראים לך? שמואל. שומל. מה הזיכרון הכי משמח שלך מעיר עתיקה? בר מצווה. מה המילה שמתארת בשבילך עיר עתיקה? בית המקדש. מה המקום שבשבילך הוא הכי צבעוני היה בעיר עתיקה, הכי צבעוני ושמח? קברי מלכת צבוע. אני לא יודעת מה זה, אתה יכול לתאר את זה? קברים חצובים בתוך הסלע, מדרגות של אחד מבית שני שקראו לו כלבה צבוע, ששם כנראה כל המשפחה שלו קבורה. זה מקום אדיר. מה הצליל, המנגינה של עיר עתיקה בשבילך? לא סיימנו. רגע, אתה צריך ללכת? אני צריך. אנחנו היינו באמצע, כשעצרנו את המצלמה, היינו באמצע המשחק של הסוף. אני רוצה לסיים את המשחק של הסוף, ואז נזכרת בסיפור שאתה רוצה להוסיף, אנחנו נוסיף את זה. אז נסיים את המשחק של הסוף, זה מה המנגינה בשבילך של עיר עתיקה? המנגינה. איזה צליל כשאתה זוכר בעיר עתיקה? צליל של פזמונים של יום כיפור. ומהו הריח של העיר עתיקה בשבילך? הריח של הסטייק השרוף שלא נאכל. עכשיו, אתה רצית, בזמן שעצרנו את המצלמה, נזכרת במורה שהיה לך. זה מה שרותי אמרה. אוקיי. רותי הזכירה לי. לכן קראתי לה לכאן, למה?
שתזכיר לי כל מיני סיפורים. היא מלאה סיפורים. טוב, למורה הזה קראו וולף. הוא בא לארץ, הוא היה בשואה, והוא בא לארץ, היה לו כינור, הוא היה נכנס לכיתה עם כינור, ופתאום הוא היה מקבל איזה כאין שיתוק, ואנחנו היינו רואים שאיזה שינוי חל בו, והוא נהיה רציני ואדום, אדום, אדום, אדום. והוא אומר, אני מבקש שקט, נכבד את זכרם של הנספים בשואה. והוא אומר, עכשיו אני אנגן לכם את בכי ישראל. והוא היה מוציא את הכינור, והיה מתחיל למשוך את הקשת, והייתה צליל נוראי, נוראי. והוא היה, הדמעות שלו היו נשפחות כמו מים, לא טיפה טיפה, אלא היו זורמות. כולנו היינו יושבים המומים, היינו מסתכלים עליו, וכולם היו בוכים, בנשמה היו בוכים. זה היה מחזה נוראי, נוראי. אף אחד לא הוציא הגה מהפה. ישבו כולם והסתכלו עליו. הוא היה גומר, היה מחזיר חזרה את הכינור למקום, ואומר, כולם חופשיים, היה הולך, ואנחנו היינו הולכים. ככה היה עושה את זה לפחות פעם בשבוע. זה דבר שהימם אותנו, הימם. פתאום לראות אדם מבוגר. הוא היה בהיר מאוד. ואז כל הדמעות האלה שהיה שופך, והנגינה הזו נגעה ללב. המוזיקה שאת אומרת שאיזה מוזיקה... One second, שנייה, עוד שנייה, המטוס. Tell me when. Can we go on? What? המוזיקה. וכשאת אומרת לי איזה מוזיקה אני זוכר, זו המוזיקה, זו. מה ידעת אז כשהוא ניגן לך? מה ידעת אז על השואה? תראי, הוא עצמו סיפר לנו כל מיני דברים, מה שקרה, שנרצחו ונהרגו ואת כל הדברים האלה. ידענו, זה לא שלא ידענו בכלל, ידענו, אבל לא בעומק, לא היו שיעורים על השואה, לא היה. אבל הוא כמורה שהוא בא ללמד את אז הוא הכניס אותנו לתוך כל הדבר הזה. והעדות הכי רצינית זה היה הבכי שלו. זה איך אומרים, לא היה אדם אחד שהדבר הזה לא נגע לו ללב, לא היה. מה חשבת אז? ידעת, כאילו, מה חשבת שקורה? כששמעת את הסיפורים האלה ממנו, מה חשבת? תראי, הייתי המום, אין מה אני יכול לחשוב? שהגרמנים זה עמלק, שזה, כן, זה לא... אבל אני סיפרתי קודם, אבל אחרי שהגעתי לעיר העתיקה, היו שם ספריות וכל מיני דברים, ואז הייתי הולך, יושב ימים ולילות על ספריות, הייתי פותח ספרים, היו נותנים לי ספרים מהבית, הייתי לוקח 4-5 ספרים מהבית, והייתי קורא וזה. זה היה משהו אחר לגמרי. בעיר העתיקה הייתה ספרייה? לא. אבל אני זוכר, כשהלכתי לספרייה, זה היה יכול להיות בעיר חדשה, הייתי קורא כל שבוע איזה 4-5 ספרים הייתי קורא. ספרים, הייתי בוחר וזה, והיו נותנים לי, ראו שאני קורא ומחזיר תכף, לא הייתי משאיר אצלי ספר לשבוע, אין דבר כזה, הייתי מחזיר תכף, גומר ומחזיר ולוקח עוד פעם. שמואל, תודה רבה. אני רוצה רק לשאול אותך משהו אחד.
אתה אמרת לנו, כששאלתי אותך איזה שם לשים בארכיון, אתה אמרת שמואל קדם, אבל בעצם אתה אמרת בתוך הרעיון שהיה לך שם קודם. שמואל מזרחי. כן, למה החלפת את השם? זה לא אני החלפתי, אלא אח שלי החליף. ואז לא הייתה לנו ברירה, וכולם החליפו, כל האחים החליפו את השם. והאם אתה היית רוצה שיזכרו גם את השם המשפחה הקודם? או יש סיבה? לא מפריע לי, בכלל לא מפריע לי. כי קדם זה מזרח, נכון? זה נשאר אותו דבר, אבל בלשון יותר מערבית כזאת, כן. מזרחי זה היה, כל אדם שני היה מזרחי. ואמרו, רוצים להיות קדם. תודה רבה. מאוד מאוד שמחתי לשמוע את הסיפור שלך, ותודה שחילקת איתנו. סיימנו? מה? עכשיו, את רצית לדבר? כן, אותנו. אם היא רוצה, זה הזמן. תגידי כמה מילים, נו, רותי, מה קורה לך? הזמנתי אותך במיוחד והם רצו לראות אותך. מה לא מתאים?